שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי, תודה שהזמנתם אותי. זה מקסים לבנות על כל מה שכבר נאמר ברמה הפיזיולוגית, כי באמת אני רוצה לצלול לנוירופיזיולוגיה ולמה אנחנו רואים כשטראומה נרשמת לנו בגוף ונרשמת לנו גם במוח. אני לא יודעת למה המצגת לא מעבירה לי דבר, לא מעבירה. here we go. אוקיי. אז נושא הבשורה בעידן האחרון של העניין הזה שטראומה היא גם פיזיולוגיה. היא לא רק מצב רגשי או רק אירוע שקרה בעבר. זה ונדר קולק שכתב את הספר נרשם בגוף, The Body Keeps the Score, שבעצם מבשר לעולם ולאנשים שנחשפים לזה בפעם הראשונה, שטראומה, כמו ששמענו, נרשמת בגוף, נרשמת במוח, דברים קורים ברמה הפיזיולוגית, ולכן זה קריטי, חשוב מאוד, כשבתהליך הריפוי, לגשת לזה גם מהצד הפיזיולוגי והנוירופיזיולוגי. אז מה שאנחנו נכיר היום בקצרה, זה את הצדדים המוחיים של הטראומה, דפוסים מוחיים שמתרחשים אחרי חשיפה לטראומה ותחת PTSD, ובעיקר כמה דרכים, כמה פרוטוקולים של איך אנחנו יכולים לגשת לפיזיולוגיה בשביל לבנות חוסן פיזיולוגי. אז בואו נצלול קצת לתוך הצד המוחי, ויש כמה דברים שקורים במוח תחת החוויה הטראומטית, ובאופן מאוד משלים לאיך שזה מתורגם התנהגותית או חווייתית ממה שתיאר שאולי. אז בראש ובראשונה כשחקן מרכזי, זה אזור האמיגדלה, כפתור החירום המוחי, כשהטראומה נחווית ויש לנו איתות שיש סכנה, הסוכן שצריך ללחוץ על הכפתור, ללכת לאמיגדלה, ללחוץ על הכפתור ולהפעיל את כל מערך החירום הזה, נכנס לעבודה ביתר, והאמיגדלה הופכת להיות עובדת ביתר, גם מבחינת העוצמות שלה וגם מבחינת המשך. אנחנו נדבר על הסוכן הזה שמפעיל את ההזעקה, אבל אפשר פשוט לדמיין שזה כפתור שנלחץ ומתרגל להישאר ככה, עם היד על הכפתור. כמקבילה של מי שאמור לאזן את הדבר הזה, מה שאנחנו רואים זה שקדמת המוח, הפעילות שם יורדת, וקדמת המוח זה הסדרן. זה מי שעושה סדר רציונלי הגיוני בעניינים, האזור, קדמת המוח שאני קוראת לו המשרד שלנו, שאחראי על לשים את הדברים בתוך קונטקסט, לעשות איניביציה, לשים ברקס על תגובה אימפולסיבית, על ריכוז וקבלת החלטות ועשייה, כל הצד הביצועי. זה האזור המוחי שיכול להגיד, הייתה סכנה או וואו, זה היה מאוד מסוכן, אבל זה הסתיים. וכשהוא לא אומר שזה הסתיים, או כשהוא לא עושה את הסדר בדברים, אז החוויה החירומית ממשיכה. מה שעוד אנחנו רואים במקביל, אזור ההיפוקמפוס, שהוא מחסנאי הזיכרונות שלנו, רואים ירידה של כ-12% בנפח שלו. עכשיו, הזיכרונות לא יושבים בהיפוקמפוס. אני קוראת לו המחסנאי, כי כשהוא מאחסן את הזיכרון לסוגיו השונים, למגירות השונות, וכשצריך לשלוף את הזיכרון, הוא שולף אותו מהמגירות השונות, ובעצם יוצר קונטקסט. וכשהדבר הזה לא קורה בצורה אפקטיבית, במקום שיהיה קונטקסט לזיכרון של אירוע מסוים, נעשית הכללה, ונעשית בעצם משיכה מהעבר לתוך ההווה של החוויה הטראומטית. וכמובן ברמה ההורמונלית, כמו שקורה בגוף גם קורה במוח, שהיחס משתנה בין ההורמונים שעולים, כמו הקורטיזול שעולה בגוף, ההורמונים שעולים במוח, כדי להכניס את כל המערכת לכוננות חירום, על חשבון ההורמונים, דוגמת סרוטונין, שמרגיעים את המערכת. אז אם אנחנו מסכמים את זה, אנחנו בעצם רואים שמצד אחד יש לנו פעילות מוגברת מדי, הסוכן הזה שמפעיל את ההזעקה באמיגדלה זה תדר שנקרא היי בטא, והוא כמערכת ההישרדות שלנו נועד לעשות את זה כל פעם שיש מצב חירום, אבל אחר כך לרדת, לשחרר את היד מהכפתור, והפעילות של האמיגדלה גם יורדת חזרה. כשזה לא קורה, אז הוא פשוט מחזיק את היד על הכפתור, כמו ששמענו משאולי, שנה, שנתיים בעזה, זה להחזיק את היד על הכפתור כל הזמן, ואז זה פשוט הופך להיות הרגל. ושוב, החדשות הטובות שכמו בגוף גם במוח אפשר ללמד את המערכת
לשנות את זה למקום יותר יעיל. מצד השני, אנחנו רואים פעילות איטית מדי, יותר מדי. כשאנחנו נדבר על דלתא מיד, דלתא זה תדר שמלווה אותנו בשינה עמוקה, ופתאום תחת טראומה אנחנו רואים אותו בעירות. ושוב, יש סיבה למה המוח רוצה לשים את עצמו לישון, למה המוח לא רוצה לצאת מהחדר חודשיים, למה המוח מתנתק רגשית, הדיסוציאציה הזאת שמאוד מאוד מוכרת. אז בין הפעילות המוגברת המהירה מדי לפעילות האיטית היותר מדי, אין לנו את באמצע. מה שאנחנו רואים במוח זה שאנחנו לא מקבלים מספיק מהתדר שנקרא אלפא. אלפא זה התדר שמאפשר לנו לנוח ולחסוך בדלק תוך כדי עשייה. זאת אומרת, אם תחשבו שאתם נוהגים ברכב, כשאתם לוחצים על הגז כדי להאיץ אקטיבית, זה בטא, זה התדר, זה הדלק של העשייה. כשאנחנו מורידים את הרגל מהגז, אנחנו לא סופרים פרפרים וציפורים. העיניים עדיין על הכביש, אנחנו עדיין במטלה, אבל אנחנו חוסכים בדלק, וזה משהו מאוד מאוד קריטי למוח. אז בגלל שאנחנו רואים שאין את באמצע, המוח בעצם תחת טראומה, רץ בין קיצוניות של עוררות יתר מוגזמת, לקריסה, בדיוק כמו ששמענו קודם. והגמישות הזאת של באמצע חסרה. אז בואו נכיר קצת בקצרה את המנעד התדרים שאנחנו מודדים ורואים מוחית בהתנהגות שלהם, שיש לנו מהאיטי ביותר שאתם רואים למעלה מדלתא, שמלווה אותנו בשינה עמוקה בדרך כלל, כמו שאמרנו, תטא, שהוא תדר איטי שמלווה אותנו בעירות, ולוקח אותנו לתוך הראש שלנו, לטוב ולרע. יש לו את הצד של היצירתיות והעולם המאוד עשיר של הדמיון. ויש את הצד של, כמו שאמרנו, הדמיון שלוקח אותנו למקום היותר שחור, ההתעסקות יתר בתוך הראש על חשבון לצאת מהראש ולהיות חיצונית, עסוק בעשייה ובמה שקורה סביבי. אלפא, התדר של המנוחה בעשייה, ובטא, הדלק של המשרד הקדמי שלנו, שנותן לנו את היכולת להניע קדימה, שעובד יחד עם הדופמין, ליצור קשרים, לייצר משימות, עבודה, לקחת החלטות, לשמור על פוקוס. וגמא הוא התדר של ביצועי C, של פיק פרפורמנס, עליו אפשר לדבר בנפרד שעות, אנחנו היום פחות נתעסק איתו. אז אחד הדברים הנוספים שאנחנו רואים, ספציפית, לא רק אחרי חשיפה לטראומה, גם ספציפית באנשים שפיתחו PTSD, זה שאנחנו מוצאים את המוח מוצף בדלתא בעירות. המוח, אפשר להגיד פשוטו כמשמעו, שם את עצמו לישון. זה מה שנקרא, מה שאנחנו קוראים לו אפקט ההרדמה. יש יותר מדי תוכן מציף, שמציף את המערכת, גם רגשית, גם פיזיולוגית, זה לא הישרדותי, אז המוח יעשה כל דבר שהוא יכול כדי לשרוד. ואם זה אומר להוריד את הפיוז ולהציף את עצמו בדלתא ולשים את עצמו לישון, אז זה מה שהוא יעשה. זה שזה לא ישרת אותנו אחר כך ביומיום הרגיל, כשחזרנו מעזה, או כשהטראומה עברה, זה לא מעניין את המוח באותו רגע. מה שמעניין אותו זה לדחוף את המקום הכואב הזה עמוק עמוק בבוידם, כי זה יותר מדי בשביל להכיל. מה שקורה זה שכמובן זה מרדים מערכות אחרות, זה מרדים את הקישוריות בין מערכות, ולכן התפקוד היומיומי והצד של העשייה וקדמת המוח מקבלים הרבה פחות התייחסות. עכשיו, רק השוואה קצרה שנעשתה, האם יש הבדל בין אנשים שנחשפו לטראומה ופיתחו PTSD, לאנשים שנחשפו לטראומה ולא פיתחו PTSD, לעומת אנשים שלא נחשפו לטראומה, באספקטים מוחיים מסוימים. וקודם כל, מה שמאפיין את החשיפה לטראומה בכלל, זה האמיגדלה בפעילות יתר, פעילות ההזקה המוחית שעובדת בפעילות יתר, לעומת מי שלא נחשף לטראומה. עכשיו, השאלה היא לא האם האמיגדלה מעלה פעילות או לא, היא מעלה פעילות אצל כולם, והסטרס והטריגרים יעלו פעילות אצל כולם. מה שיאפיין האם מערכת תסתגל בחזרה, ואולי אפילו לא תפתח PTSD, אלא תמשיך תפקודים אחרי חשיפה לטראומה, זה כמה גמישה האמיגדלה, זה נוגע לכל האספקטים המוחיים, כמה גמישה המערכת אחרי שהקפיץ נמתח, לחזור, להימתח ולחזור. וזה מרכיב מאוד מאוד חשוב שילווה אותנו גם בהמשך. אז מה עושים? איך מלמדים את המערכת המוחית לשנות הרגלים לטובת הרגלים יותר יעילים? אחד הדרכים, אפשר להגיד, כוללות, שמאפשרת לנו ישירות לעבוד עם המדדים המוחיים ולעבוד בכל מיני קטגוריות של מדדים מוחיים שצריכים עבודה, זה ממשק מוח מחשב. היכולת
למדוד את הפעילות המוחית בזמן אמת, לשקף אותה חזרה למוח, ולהגיד לו לאיזה כיוון אנחנו רוצים שהוא ילך. איך הדבר הזה קורה? בואו ניקח את הדוגמה של ההיי בטא, בואו ניקח את הדוגמה של סוכן ההזקה שלנו. כשאנחנו רוצים להוריד את ההיי בטא, כשאנחנו נשים אלקטרודות פה, ליד האמיגדלה, ונגיד למוח, כל פעם שההיי בטא עולה, משהו יקרה על המסך, המסך יחשיך. כל פעם שההיי בטא יורד, שזה מה שאנחנו רוצים, המסך יתבהר, אנחנו בעצם אומרים למוח, חם אתה מתקרב למטרה, קר אתה מתרחק מהמטרה, וכשזה חוזר על עצמו שוב ושוב, המוח מתחיל להבין מה אנחנו מבקשים ממנו לעשות, לאן אנחנו מכוונים אותו. אז יש פה ברמה הפיזיולוגית פרסה למידת פרוצדורה, התניה אופרנטית, ללא כניסה לשום תוכן שעשוי להציף רגשית. פניסטון, שהוא אדם שעבד עם אנשים שפיתחו PTSD אחרי מלחמת וייטנאם, פיתח פרוטוקול ספציפי תחת התחום הזה של אימון מוחי, שמכניס אותנו לתדר של אלפא תטא, תדר היפנוטי כמעט, שקשור לתכנות הפנימי שלנו, כדי שם לעבוד עם מה שכואב בלי שהוא יכאב כל כך, בגלל שזה נמצא במקום הרבה יותר רגוע, ובעיקר בלהגדיר קדימה לאן אני רוצה להתקדם, כשאני רוצה להיות בביצועים על חשבון, לעומת להיות מוצף בעקבות הטראומה. ובאמת יש דיווחים מדידים, יש על זה המון מחקרים, על ירידה של יותר מ-50% בדיווחים על סימפטומים של PTSD, בעקבות העבודה המוחית. אני רוצה להתקדם רק בגלל שאני מודעת לזמן, ולגוע בנקודה האחרונה שלנו להיום. אז מה אנחנו עושים כדי לתמוך ולפתח חוסן פיזיולוגי, גם ברמה הגופנית, ואיך זה תומך ברמה המוחית. כאן אני רוצה להיכנס לעניין של מה אנחנו עושים עם הפעילות הלבבית שלנו, ואיך יש לנו שם שליטה על החוויה הרגשית. הדבר הזה נקרא HRV, Heart Rate Variability, אנחנו רוצים ליצור שונות בקצב הלב, כי כשיש שונות בפעילות הלב, זה קפיץ שיודע להימתח ולחזור בצורה גמישה. ואיך אנחנו יוצרים שונות בקצב הלב? יש לנו דרך פרוטוקול נשימה מסוים, אלי זה הממלכה שלך, אני רק מעוררת פה סקרנות. יש פרוטוקול נשימה מסוים שנקרא RSA, Respiratory Sinus Arrhythmia, שבצורה פיזיולוגית נכונה שאנחנו עושים את זה, מראים לנו את ה-HRV, מראים לנו את השונות בקצב הלב. העיקרון הפשוט הוא שכדי להרגיש סטרס וטראומה, ולחוות את זה ברמה הגופנית כמו שזה, אחד הדברים הפיזיולוגיים שצריכים להתקיים זה שהלב יוצא מאיפוס. כששמים אותו על הגרף, זה כאוס, אין גרף. אבל אם אנחנו נסדר את קצב הלב, פיזיולוגית, טכנית, זה בלתי אפשרי להרגיש את אותה עוצמה של סטרס וחרדה. ולכן, אם אנחנו נכנסים אקטיבית לתוך התמונה ואומרים, כשאני מרגיש את המערכת נכנסת לעוררות חירום, אני הולך לסדר את קצב הלב, אני עכשיו מראה לכם את הגרף. אז אנחנו פיזיולוגית מורידים את היכולת הטכנית להיות מוצפים. אני אסיים בכמה עקרונות, בשלושה עקרונות, רק בשביל שוב לפתח פה את הסקרנות. שלושת העקרונות של נשימת RSA, בקצרה. אחד, זה לנשום מהאף, ולנשום מהאף אומר מה הלשון שלכם עושה בפה, וגם על זה צריך לדבר בנפרד. 2, לנשום מהבטן ולא מבית החזה. 3, נשיפה החוצה על חשבון נשימה פנימה. אנחנו בשום שלב לא לוקחים נשימה אקטיבית ארוכה פנימה. זאת אומרת, הדרך לדעת שאתם עושים נשימת RSA נכונה, זה שאתם לא מקבלים בשום שלב את ההיפרוונטילציה, את הסחרור הזה של ההיפרוונטילציה. אז זה רק לסכם את מה שראינו היום ושמענו היום. יש לנו דרך להגיע למוח ולמדדים שלו דרך אימון מוחי מפורט ופרוטוקולים מסוימים ומדויקים על בסיס מפת מוח של כל אחד, ויש לנו עבודה עם ה-HRV ועם האספקת חמצן שזה תומך למוח. הנושא של HRV עם המוח זה שבעצם זה מגביר את זרימת החמצן לקדמת המוח, וכשאנחנו נותנים יותר חמצן לסדרן, הוא עושה לנו סדר בדברים, אז זה סופר חשוב. וכמו שהזכרנו, עבודה עם נשימת ה-RSA. אז תודה רבה שהצטרפתם אליי. אני רוצה לסכם במשפט שחוסן, כמו מערכת החיסון, שיש דברים שאפשר לעשות לאורך החורף כדי להחזיק אותה חזקה, ולא רק כשהיא נפגעה לירות בתותחים הכבדים, גם פה חוסן פיזיולוגי, זה תהליך אקטיבי, נוירוביולוגי, שיש לנו יד בו ויש לנו אחריות בו,
לעשות. זה לא היעדר של סטרס, זה העשייה שלנו. תודה רבה.